טוב, היום היורצייט של בעל התניא, אז נדבר נקודה שקשורה מהתוירה שלו, שקשורה לעניין של ציציס. בתניא בפרק מ"א, הבעל התניא מדבר על האבוידה של אהב וירא, ועל האבוידה של ירא שמתבטאת על ידי התפילין והציציס. אז הוא אומר שצריך להיות לזיכרון תמיד, ככה הוא מתחיל ברם, צריך להיות לזיכרון תמיד, ראשית העבודה ועיקרה ושורשה. זאת אומרת, אדם, למרות שהוא נמצא בדרגות גבוהות מאוד, שזה הוא מדבר של אדם שרוצנה אליין שמתגלה שם, מדבר בפרק מם, אומר, צריך להיות לזיכרון תמיד, תמיד צריך לזכור את הראשית העבודה, את הבסיס של העבודה, את השלב הראשון, ועיקרה, שהוא בעצם לא סדם במקרה יצא השלב הראשון, אלא גם הוא עיקר העבודה, ושורשה. מה זה עיקר? עיקר זה עיקר ותפל. ושורש, זה אומר ששורש, כמו ששורש צומח, זה יוצא ממנו הרבה ענפים. אז אתה חושב שהדבר הזה הוא פשוט יצא ראשון, האמת היא לא. הוא יצא ראשון, כי הוא עיקר העבודה, והשאר ביחסית אליו יותר תפלים, זאת אומרת, גם הם עיקרים, גם הם חשובים, אבל הם יחסית לא עיקריים כמוהו, ושורש, זאת אומרת, כל העבודה הבאה תצמח ותצא כתוצאה מהשורש הזה. יפה, והוא, מה זה הדבר הזה? כי אף שהיראה היא שורש לסור מרע, והאהבה לבעשה טוב, נכון? יש לנו שתי חלקים בעבודת השם. יש עבודה של סור מרע, ויש עבודה של עשה טוב. עכשיו, איך אדם מגיע לסור מרע? יראה. יראה שמיים, שהאדם מצמצם את עצמו, סוגר את עצמו, הוא פוחד, הוא לא רוצה לחטוא, הוא מפחד מלעשות דברים לא נכון, ולכן הוא עוצר את עצמו, ואז הוא שר מרע, הוא עוזב את הרע, הוא לא עושה דברים רעים, כי הוא לא רוצה לחטוא, הוא לא רוצה להתלכלך. ולעומת זאת, כשאדם עושה טוב, זה בגלל שהוא אוהב, ואהבה, הוא מתפשט, הוא מתרחב, הוא הולך ועושה פעולות, כי זה בעצם הנקודה של עשה טוב, יש סור מרע ועשה טוב, יראה ואהבה. הוא אומר, אף על פי חיים. צריך לדעת שבשורש האהבה, בשורש האבוידס השם, ועיקר האבוידס השם, ראשיס האבוידו, זה צריך להיות לזיכרון תמיד, שאף על פי כן לא די לעורר האהבה לבדה לבעשה טוב. לא מספיק. אהבה לבד, שבעשה טוב זה לא מספיק. ולפחות צריך לעורר תחילה היראה הטבעית המוסתרת בלב כל ישראל, שלא למרות במלך מלכי המלך והקדוש ברוך הוא כנל. אומר, לפחות חייבים, כן, זה מינימום, אי אפשר לפחות מזה, לעורר בהתחלה לפחות, לא רק שכל הזמן זה צריך ללוות אותנו, אלא בהתחלה לפחות לעורר את היראה, שזה דבר טבעי. יש את זה בכל יהודי, נכון שזה לא גלוי, אבל זה מוסתר בלב של כל יהודי, בלב של כל ישראל, שיהודי לא רוצה למרוד במלך מלכי המלך הקדוש ברוך הוא. והדבר הזה, לעורר אותו, את הרצון הפנימי הזה שיש בכל יהודי, לא למרות בקדוש ברוך הוא, ולעורר אותו שתהה בהתגלות ליבו או מוחו. זאת אומרת, שזה יהיה בהתגלות הלב, שזה בהתגלות הרצון, או בהתגלות המוח, שאדם מבין את זה. אבל זאת אומרת, את המחשבה הפנימית הזאת של היראה, שנמצאת בעצם בלב של כל יהודי, במוסתר, שהוא לא רוצה למרות בקדוש ברוך הוא, לעורר את זה. ראשית העבודה, תחילת העבודה, עיקר העבודה ושורש העבודה, זה התנועה הפנימית הזאת שיש בלב של כל יהודי שהוא לא רוצה למרוד במלך מלכי המלך הקדוש ברוך הוא. ואת זה האדם צריך לעורר ולגלות, לפחות בהתחלה, כי אהבה לבד לא תחזיק. אתה צריך את היראה המוסתרת הזאת, הבסיסית, שהיא תהיה בהתעוררות, בהתגלות הלב או בהתגלות המוח, אבל שהיא תהיה בהתעוררות והתגלות, זאת אומרת, על כל פונים, באחד מהם, בלב או מוח לפחות, דהיינו, להתבונן במחשבתו על כל פנים, לפחות במחשבה, אפילו אם הוא לא חי את זה בכל איברי הגוף, אבל להתבונן במחשבתו על כל פנים, גדולת אין סוף ברוך הוא, את הגדולת הקדוש ברוך הוא, ומלכותו, אשר היא מלכות כל עולמים עליונים ותחתונים, להתבונן בזה שהקדוש ברוך הוא גדול והוא ענק, והוא גם שולט בכל מקום בעולם, וכל מעשה וכל פרט הכי קטן שאני עושה בחיים, וכל דבר שקורה סביבי, כל דבר עליונים וזכתונים, דברים גדולים ודברים נמוכים, הכל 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 הקדוש ברוך הוא נמצא, ואי הוא ממלא כל עולמין, הוא ממלא כל מקום בעולם, וסובב כל עולמין, והוא גם עקיף מכל הכיוונים. זאת אומרת, יש מקום שאתה, אתה יודע, נמצא ליד המלך, ואתה יודע מה, נכנסת בסמדרש, והרבא נמצא. אז אתה רציני יותר, נכון? אתה כאילו מתלבש טוב, ואתה, כי אתה עם הרבא, אתה סמגרטל, נכון? פסגים של יהודים חסידים, אבל אתה יותר בכוננות נפשית. אבל יש פתאום שהרבא ניגש אליך ומתחיל לדבר איתך, ואז מה קורה? האדם מאבד את הלשון. נכון? כי זה מדי קרוב. זה ממלא כל עולמין וסובב כל עולמין. ממלא כל עולמין זה ב
תחושה סביבית, מסביב כל העולם הזה, כאילו, מקיף את הבן אדם לגמרי, אתה בתוך הדל הדמס שלו, ואז הבן אדם, אתה יודע, הוא כבר לא כמו שהוא נמצא בביס מדרש עם הגרטל, הוא כבר לגמרי משתתק, אתה יודע, זה קורה, כולנו מכירים את זה, אתה... רב חיים, כנסי, מתחיל לדבר איתך פתאום, אתה לא יודע מה לענות, כן? אבל זה יירה. עכשיו, להבין שבעצם המציאות היא שהקדוש ברוך הוא ממלא כל העולמים וסובב כל העולמים. הוא כמו שכתוב, אלו יסע שמיים וסעורץ, אני מולי. הקדוש ברוך הוא ממלא את הכל. ומניח העליונים והתחתונים, למרות שיש את כל המציאות בעולם והכל ממנו, מניח העליונים והתחתונים ומייחד מלכוסו על עם ישראל. ייחוד המלכוס, המלכוס מתבטאת בעם ישראל דווקא. יחד מלכוסו על עם ישראל בכלל ואולוב בפרט. תזכור את זה שאתה הוא ממליך הקדוש ברוך הוא. כשאתה אומר שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד, אתה ממליך את הקדוש ברוך הוא בכל אוילומס. כל הבריאה וכל המציאס וכל האוילומס, עליונים ותחתונים, מתחילת הצמצום והכל, הכל תלוי בך, הכל מחכה לך. אתה איש התקווס כל הדוירס עליך. שאתה תקבל על עצמך אויל מלכוס ויסבורך. וכשאדם קולט את הדבר הזה, כי חי עבוד עולם, בשבילי נברא אוילום, נכון? ככה המשנה מלמדת אותנו. ומה זה בשבילי נברא אוילום? כל העולם וכל העלם, זה בשבילי שאני אגלה את הגילוי מתוך העלם. וזה אני, זה אתה, זה כל אחד מאיתנו. שיש לנו תפקיד קדוש לגלות את העלם. כל העולמות, כל הבריאה, כל היצורים, כל הנאסים, היסטוריה שלמה של עם ישראל. מתן תורה ושואה, מים מדר סיני, כל, הכל, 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 קריעת ים סוף, גלויות, הכל, הכל מחכה לך. אתה, בפעולה שלך, עם הלב שלך, עם המוח שלך, עם הקבולס אויל שלך, אתה תגלה את מלכות היסבורך בעולם. כולם מחכים לך. תקווס כל הדרס עליך. כשאדם קולט את העוצמה האדירה, שהקדוש ברוך הוא שם בידיים שלו, הוא גם הוא מקבל עליו מלכוסוי, הוא מקבל על עצמו מלכוס השם. מה זה? להיות מלך עליו, הקדוש ברוך הוא המלך שלי, ולאוב דוי, ואני אעבוד אותו, ולעשויס רצוינוי בכל מיני אבוי לס עבד. כל סוגי העבדות שיש בעולם, אני אעשה בשביל הקדוש ברוך הוא. אני מכניע את עצמי ומתבטל לגמרי לפני הבריאה העולם. זה הבסיס של אבוי לס השם. אהב דרגות גבוהות, הרישיס, אהבוי לו, עיקורו ושורשו, זה העירה הזאת. לא רוצה למרות במלך. וכשאדם מתבונן, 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 פותח את העיניים ומתבונן, והוא קולט מה קורה פה בעולם, והוא קולט כמה הוא קריטי בעולם, וכמה כל מחשבה שלו היא מהותית, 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 והיא משנה עולמות, היא יוצרת הכל, פשוט הכל, כל המציאות קיימת בגללך, בגלל המחשבה אחת קטנה שלך. אז האדם מהירה הזאת מתפתח למקום אמיתי של הכנוע וביטול גמור לפני הקדוש ברוך הוא, להיות לעבוד אותו בכל מיני עבוד הסבד. והנה ישם ניצוב עולוב ומלוי כל אורץ כבוידוי ומבית עולוב ובויכם כלא יויזו לב אם אוהבדו יקרוי. כן, פה כתוב המילים, אז אי אפשר בלי הניגון, נכון? אומר, תבין, השלב הבא של זה זה להתבונן, להבין שהנה השם ניצוב עולוב. הקדוש ברוך הוא ניצב, זה בעצם לקט של כמה פסוקים שהבלתן יעשה פה, והנה השם ניצוב עולוב, הקדוש ברוך הוא ניצב עליך לראות ומלוי כל אורץ כבוידוי ומבית עולוב. למרות שמלוי כל האורץ קודם, הוא נמצא בכל מקום, הוא מביט אולוב, הוא מסתכל עליך, לא רק על המעשים החיצוניים שלך, הוא בואי חיין כלוי אויז ולב, הוא בוחן את הכליות שלך, את הלב שלך, את הפנימי שלך, אם אויב דוי קורו, אם יש פה אבוידה אמיתית, כי זה תכליס כל הבריאה, בשביל זה נוצרו שמיים ואורץ, בשביל האבוידה זה השם שלך, בשביל המחשבה שלך, זה הכל, זה כל המציאס. וכשאדם קולט את זה, הוא קולט, הנה השם ניצוב עולוב, הוא בואי חי כלי יזבולב לראות, אם אוהב די קרוי. ועל כן, אומר הבלתן, יצורך לעבוד לפונוב, באימו ובהירו, לעמוד לפני הקדוש ברוך הוא, כאו עמד לפני המלך, ויעמיק במחשוב הזו. עכשיו, הוויד של בן אדם זה להעמיק בזה, לחשוב על זה, לחיות את זה, ויעריך בו. להעריך עוד ועוד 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 כפי יכול לס אסוג עצמו יכולים עכשיו טוי, כמה שהמוח שלו והמחשבה שלו יכולים להשיג, הוא כפי הפנאי שלו, לפי הפנאי שיש לו גם כן לפני עסק התוירה או המצווה שאתה הולך לעשות, תחשוב על הנקודה הזאת.
כמו לפני לבישה סטליס ותפילין, אתה הולך להתעטב בטלית, זה החונה. מה החונה? לחשוב על זה שכל הבריאה, וכל מה שאמרנו עכשיו, כל הדיבורים האלה. להסיק את המוח והלב, לגלות את הנקודה הפנימית שיש בכל אדם, שהוא יירה מוסתרת. יש את זה, יש לך את זה. את היירה המוסתרת, שלא רוצה למרוד בקדיש ברוך הוא. לא רוצה למרוד בקדיש ברוך הוא. לפתח את זה. דיס גלוס מויכה וליבוי. על ידי כוח ההתבוננות של כמה הקדיש ברוך הוא גדול. כמה הבריאה גדולה. הקדוש ברוך הוא מלך כל העולמים, עליונים ותחתונים, נמלא כל העולמים, סובב כל העולמים, על עשה שמיים וארץ אני מלא. והוא עזב את כל העליונים והתחתונים והוא אכפת לו מעם ישראל. ומעם ישראל בכלל הוא בחר בי, בפרט. בשבילי נברא העולם, בשבילי בפרט. ואני מקבל על עצמי להיות מלך שלו, אבל הוא עומד ובודק אותי, לראות אם אני באמת מקבל את זה, אוי די קרוי, השם ניצב עליו. ומילא, הוא מעמיק במחשבה הזאת ומבין אותה, זה החונה ללביש הסטליס ותפילין וגם מסבוינן, יש עוד התבוננות איך שאור אין סוף ברוך הוא הסריבב כל העולמין, הוא ממלא כל העולמין הוא רצון העליון זה בעצם ההתגלות של הפויר האוילום זה ברצון העליון שזה ההתגלות הראשונה שאנחנו עלה ברצונו התברך לברוא את העולם והוא מלובש באויסיאס וחוכמס התוירה האותיות והמילים האלה והחוכמה, ההיגיון שיש בתוירה וסבורס התוירה בזה מלובש, באויסיאס וחוכמס התוירה מלובש הרוצנה אליוין מלובש האינסוף בעצמו כשאתה לומד תוירה כשאתה מקיים מיצו שכתובה בתוירה אתה דבוק וממשיך את האור אינסוף ברוך הוא את האור הכי גדול שיש את הרוצנה אליוין, את הכל אתה ממשיך וזה בתוך גופוי הוא ממשיך ועל ידי בציציס או בציציס ותפילין אלו כשאתה מחזיק את הציציס מתעטף בה או מניח תפילין ובקריאתו כשאתה קורא בתורה או קורא מילה מחומיש מסידר מגמורה מטויספס בקריאתו או בלבישתו על ידי שאתה לובש את הציצית הוא ממשיך אוי רוי יסבורך עולב הוא ממשיך את האור יסבורך את האוי רוי של הקדוש ברוך הוא עליו דהיינו על חלק אלוהיקה ממעל שבסורך גופוי כי כל אדם יש בו חלק אלוהיקה ממעל להיכלל ולהתבטל ולהיבטל באוי רוי יסבורך כי אז מה שקורה שזה בעצם האור אש ואש שהם נדבקים הם לא עושים ביניהם תהליך מיזוג כמו של שתי חברות הם נהיים אש אחת גדולה כך גם החלק אלוהיקה ממעל, שנמצא בתוך נפש האדם, כשהאדם עושה מצווה וממשיך על עצמו אוי רוי יסבורך, שהוא תמון בסוידס התוירה, באותיות וחוכמס התוירה, כשאתה עושה מצווה שכתובה בתוירה, עושה כל דבר שקשור לתוירה, אתה בעצם מדביק אותם ביחד, והאש הפנימית הקדושה, האור העליון שנמצא בתוכך, מתחבר אל הבירי אוילום, ונכללים, וזה מתבטל כמו נר שמתבטל לאש גדולה, זה מתבטל באוי רוי יסבורך. נו, ודרך פרט, כשאתה נדבר על ציציס או תפילין, מה הפרט לחשוב? נו, בתפילין זה להיבטל ולהיכלל בבחינת חוכמתו ובינתו שבנפשי אלוהיקיס שבאדם ובבחינת חוכמו זוהי בנוזוי של אין סוף ברוך הוא המלובשות דרך פרט בפרשס שמה ואים שמויה קדש ואיו כביחו דהיינו מה זה אומר בחיים שלא להשתמש בחוכמתו ובינתו שבנפשו בלתי להשם לבדוי וכן לבטל ולכלול בחינת הדעת שבנפשוי הכולל חסודים וגבורויס שאין ירא ואהבה שבליבוי בחינת דעת או אליוין הכולל חסודים וגבורויס המלובש בפרשה שמה ואיום שמויה והיינו כמו שכתב בשולחן ערוך לשעבד עלי והמויח כמו שאומרים אני לא רוצה להיכנס לעניין של תפילין זה העניין של תפילין בפני עצמו מי שרוצה תכלס הדברים פה מבוססים ומובעים בצורה הכי פשוטה למי שרוצה לכוון אותם למה יעשה מחר בבוקר בסידו אבל יירוץ זה שאומרים לפני תהילים על השם ייחוד, הנה ראיני מכוון, והנוחס תפילין, אומרים מפורש למילים האלה, שעבד המויח ושעבד הלב, וזה בעצם הלמייסה של הקטע שכתוב פה. עכשיו הוא אומר, בעטיף הסציציס, יכוון, כמו שכתוב בזויר, להמשיך אולוב מלכוס או יסבורך, על ידי העיתוף בציצית, אדם ממשיך על עצמו, את מלכוס השם, אשר היא מלכוס כל אילומים, וכולו, וליחדו עולינו על ידי מצווה זו. על ידי שאנחנו מתעטפים בציצית, אנחנו מקבלים על עצמנו את אויל מלכוס היסבורך, ואנחנו מייחדים אותה, מייחדים את מלכוס היסבורך בעולם, על ידי המצווה הזו, והוא כעניין, סוינטוסים הולך ומלך. זאת אומרת, כשהאדם הרי, איך האדם מקבל על עצמו מלך? הוא לובש את הבגדים של המלוכה, הוא לובש את המצנפת שנהוגו, הוא מקבל על עצמו להיות אזרח של המדינה הזאת, הוא מקבל על עצמו את העול של המלך. סוינטוסים הולך ומלך, אתה שם עליך את המלכות. באבוידס השם גם יש פעולה של שימת עול המלכות על עצמי. ציצית. חויסטום אבדוס. אני הולך ולובש ציציס ושם על עצמי חויסטום אבדוס, שאני עבד של המלך הגדול ברוך הוא. זה הפעולה של הגדרת העבדות. הגדרה, הפעולה של קבלת עול מלכות,
זה פעולת ההתעטות בציציס. כשזה האדם צריך להתבונן. להתבונן, כשהוא בא ועושה את זה. כשהוא בא לעשות את המצווה של ההתעטות בציציס. זאת אומרת, תחשוב על הכוונה הכללית. שמה קטח לסכול הבריאה, שזה הקבלס אל מלכוס שלי, ועכשיו בעיטוב בציציס אני מקבל על עצמי את אויל מלכוס היסבורך. אני מקבל, אני עושה את הפעולה. הפעולה של ללבוש את הכובע שאומר שנהייתי אזרח של המדינה הזאת. אני מקבל על עצמי עכשיו, אני מרים את היד בשבועה ואומר אני מקבל על עצמי את כל חוקי המדינה, אני מצהיר, אני מתחייב. כן? זה דבר שקיים בכל מדינה בצורה אחרת. במדינה של הקדוש ברוך הוא זה להתעטף בציציס. ואם אתה הולך ומתעטף בציציס ולובש עליך את הציציס, אתה מקבל על עצמך להיות עבד נאמון בכל אבוילס עבד לבירו אילון ברוך הוא. והנה השם ניצור עליו. אם עבדי קרוי. עכשיו, אומר הבעל התניא, אבל לפעמים אתה עושה את זה ושום דבר, כן? כולנו ברוך השם שמים ציצית כל יום, ואיפה ההתרגשות? איפה ההתרגשות? איפה הריקודים? איפה החוויה? איפה ההתלהבות? איפה הבחיות? מה אתם? אומר ואזי, אף אם בכל זאת לא תיפול עליו אימא ופחד, ביסגלוס ליבוי. זאת אומרת, אתה לא רואה, אני לא מרגיש אימא ופחד. אומרת, לא, זה לך, זה רק ביסגלוס ליבוי. בחוץ אתה לא רואה, אבל האמת, בפנים קורה משהו. מכל מקום, מאחר שמקבל עליו מלכו שמיים, וממשיך עליו אירוס היסבורך, ביסגלוס מחשבתוי ורצוינוי, שבמויכוי. זאת אומרת, גם אם הלב לא מרגיש, אבל במוח אתה יודע מה אתה עושה עכשיו. וקבול לזה הוא אמיתית. בלי שום סופק. זה לא משהו חיצוני שרק המוח חושב ואני לא באמת מתכוון, שהרי טבע נפשי כל ישראל, שלא יהיה לי מוריד במלך הקודש יסבורך. הרי זה נמצא בפנימיות של כל יהודי, כמו שכתב הרמב״ם בירי גירושין. הכל יהודי בעצם רוצה לא למרוד בבירי יסבורך. נכון? אז אם ככה, הרי התורה שלומד, או המצווה שעושה, מחמת קבול הזו, ומחמת המשוך הזה עיר שבמויכוי, למרות שזה לא מגיע ללב, זה רק בידיעה במוח, נקראות בשם אבוי לא שלימו. ככל עבודת העבד לאדוני יום אלקוי. מה שאין כן, אם לומד ומקיים המצווה באהבה ולבד, או כדי לדוב קובוי, הוא רק דויקוס, ורק אהבה, על יתרוס ומצווי סוף, בלי הנקודה הזאת של החנוי, וקבולוס אל מלכוס, של ציציס, אינו נקרס בשם אבויד הסעבד, והתוירו אומר, ועבדתם את השם אלוהיכם, ואוי סעשה אבוידו. ולכן עיקר האבוידה, זה כמו שכתוב בזוהר בפרשס באר, כהי תוירה, דייבין עלי אול בקדמיסה בגין להפוקו מיני תו לאלמה. כמו השורו ששמים עליו עול בהתחלה שייצא ממנו טוב לעולם. וזה בעצם קורה, אוכנמה, יצטריך לברנש אומר הזויר, לקבל עלי אויל מלכוס שמיים וכמי זה, כך צריך גם האדם לקבל עליו אויל מלכוס שמיים בהתחלה, נפש חיים גם מעריך בזה, זה יסוד גדול בכל הספורים של אבוידה, ויהי לא ישתקח גבי, לשערי בי קדושה. אם אין לו את הקבולס אויל בהתחלה, לא יכולה לשרות בו קדושה, והוא מביא גם ראי מאימנה, שכל אדם צריך להיות שתי בחינות ומדרגות, ומבחינס עבד ובחינס בין. ואף שיש בן שהוא גם כן עבד, הרי אי אפשר לבוא למדרגה זו בלי קדימת הירא אילו, כידוע ליהודים. צריך דבר ראשון את הירא בגין דרי רב ושליט, את הירא הזאת שעליה דיברנו עכשיו, ואז אפשר להתקדם לאהב. עכשיו הוא ממשיך הלאה ואומר, מה קורה עם מי שלא מרגיש בכלל? ואיך, ואפילו במוח, גם במוחו ומחשבתו הוא לא מרגיש כלום, איך מתמודדים עם הדבר הזה, אבל אני באמת לא רוצה עכשיו לצאת לבאמת מהלך שלם, אז נעצור פה אולי בלי נדר, בהזדמנות נדבר על ההמשך של התניא בפרק מ"א. שיהיה זכוסו יוגין עולינו ועל כל ישראל ברחמים, אמן.